כיצד אפשר לגדל ולהנדס תאי עצב כמו שיש אצלנו במוח בתנאי מעבדה? המוח שלנו הוא מאוד מורכב. יש בו מאות מיליארדים של תאים, תאי עצב. כל תא עצב מחובר לעוד אלפים של שכנים. מערכת מאוד מורכבת. לכן להבין איך המוח מתפתח, איך הוא גדל ואיך אפשר לעזור אחרי פגיעה, זה מאוד מורכב. אצלנו במעבדה, בפקולטה להנדסה, אנחנו בחרנו לעבוד במערכת פשוטה, מערכת של אלוקה רפואית. למעשה תולעת, אתם מכירים אותה מזה שהיא מוצצת דם, אנחנו משתמשים בה כדי ללמוד על מערכת העצבים. במקום מוח אחד עם כל כך הרבה תאים, יש לה שרשרת של מוחונים מאוד פשוטים. כל מוחון כזה יש לו 400 תאי עצב, ואנחנו לומדים אותם, יודעים אותם, ומבינים איך התאים האלה גדלים. אם נדע איך התאים האלה מתפתחים וגדלים בחיה, נוכל להוציא מזה עקרונות שבעזרתם נוכל עכשיו לשקם פגיעה. פגיעה יכולה להיות פגיעה גם מוחית, גם מחלות, חס וחלילה, וגם אחרי למשל פגיעה באור. אנחנו רוצים להבין את העקרונות של צמיחה של תאים. אז מה אנחנו עושים? בשיתוף עם מרכז הננוטכנולוגיה, אליו המעבדה שלי שייכת, אנחנו בודקים עקרונות קטנים ובודקים איך אפשר לכוון גדילה ולעודד צמיחה של תאים. לשם כך אנחנו מוציאים את התאים מתוך החיה לצלחת, עוקבים אחרי התפתחות התאים בצלחת ומכוונים ומעודדים את הצמיחה שלהם. אנחנו כבר מצאנו שלמשל סמנים קטנים, ננומטרים, ממש 10 במינוס 9 מטר, הם הרבה יותר קטנים מהתא עצמו, כבר הם משפיעים על תהליך הגדלה של התאים. אנחנו משתמשים בזה כדי לכוון צמיחה של תאים בצלחת. יש עקרונות נוספים, הכל אנחנו לומדים מתוך החיה ומשליחים את זה על עקרונות לטיפול ולשיקום. מה שמייחד את המעבדה שלי זה שיש אנשים שמגיעים מרקע שונה. יש אנשים שבאים מביולוגיה, מכימיה, מפיזיקה והנדסה כמובן, וביחד אנחנו לומדים ומציעים פתרונות מקוריים ורעיונות שמשלבים את כל העולמות האלה לגידול של תאים ולעידוד של תאים בצורה שהיא חדשנית ומתקדמת.